במהלך התוכניות האחרונות דיברנו לא מעט על שינוי קריירה, חזרה לעבודה אחרי לידה, עבודה מהבית. אבל לפני כל אלו צריכה להיות בנו הידיעה מה בכלל אנחנו רוצות לעשות ואיך אנחנו משיגות את זה. אז שלום לרויטל הנדלר, שהיא מנכ"לית אתר All Jobs, שתעשה לנו קצת סדר בבלגן. רויטל, מאיפה מתחילים? קודם כל אולי נלך לרגע הזה שבו את יודעת שאת בהיריון והולכת להיות אימא, לא משנה אם זה אימא פעם ראשונה או פעם שנייה. יש את המקום הזה שצריך להבין רגע מה עושים. ואני אישית ממליצה לא לעשות, לא להחליט החלטות קרדינליות, גם אפילו אם זה ילד שני. נתקלתי בלא מעט אמהות שבילד הראשון זה עבד יופי שהם חזרו מיד לעבודה, או הפוך, ובילד השני הדברים השתנו ממש ב-180 מעלות. כן, קשה או קל, לחזור, לא לחזור, זאת אומרת, זה תמיד האופציות. אז כשזה מגיע, אז אני אומרת, קודם כל, לדחות את ההחלטה. לא צריך להחליט, לא חייבים להחליט, אפשר לראות את המציאות כמו שהיא. אני כן מאוד ממליצה לתקשר עם המעסיק בצורה מאוד עוצמתית. הרבה מאוד אנשים שאני נתקלת בהם, מצפות שהמעסיק יהיה נורא מתחשב. וזה נורא נחמד ואופורי, רק שלמעסיק, לאותו בוס, מעסיק שאתה בא אליו, האינטרס שלו הוא העסק שלו. עזבי רגע את האינטרס, זה באמת סיטואציה נורא מפחידה. פתאום עובדת. לקחת החלטה עבורך. זה לא אפילו עוד לפני החלטה, את באה פתאום יום אחד ואומרת לו אני בהיריון. אז אולי קצת הפוך, רק קצת להבין אותו. את עוד הקלת את זה בבית, את יודעת שאת בהיריון, את יכולה להתחיל לחשוב איך עושים. אני אישית מאוד ממליצה לבוא עם איזושהי תוכנית, להגיד אני בהיריון, ואל תדאג, ואני אשמור, ונמצא לנו ביחד מחליפה, ואני אדאג לה, ואני אדאג לעשות לה חפיפה, ואני אדאג... זאת אומרת, לקחת את הקונטרול אלייך, יאפשר הרבה יותר, גם זה יעשה אותך מאוד גדולה מול המעסיק. אוקיי, אבל את בעצם אומרת, למשל, את אומרת, כן, אני אחזור מיד לאחר חופשת הלידה, אבל בעצם מה שאת אומרת, אל תבטיחי שום הבטחות, קחי את הזמן, אולי פתאום המציאות תיקח אותך למקומות אחרים. אז על שני בדיוק הדבר הזה צריך לג'נגל. א', להבין שאת לא תדעי מראש. ואז כן להכין את הקרקע לכל דבר שלא יהיה. ואולי הדבר השני והיותר חשוב זה באמת לקחת אחריות בלי לקחת החלטה. מין איזה סוג של מאזן ביניים. צריך לזכור שאנחנו מאוד אינדיבידואלים. ופתרון שמתאים לאחת, הרבה אומרות לי, חברה שלי, אז ככה גם אני רוצה. זה לאו דווקא בהכרח יתאים לך. הרבה נשות קריירה נורא מוצלחות, בטוחות שהן רוצות לחזור לקריירה, ואז פתאום הקריירה הופכת להיות הילד, וזה דבר נורא מקסים. ובתוך הטווח הזה אפשר למצוא הרבה חופש. אז לקחת את הזמן והבנת אם את רוצה להישאר בבית או לחזור לעבודה, ומפה, מה את עושה? ואז הילד הגיע, ומפציע, כן? וגם נגמרה 14 שבועות של חופשת הלידה, ואז באמת כדאי לשבת לעשות סדר ולראות מה באמת את רוצה. ופה יש המון לחצים חברתיים והמון אמונות ודברים שנורא נורא משפיעים, וככה צריך רגע להרגיע את כל הקולות הפנימיים האלה, ובאמת לשאול את עצמך מה אני רוצה. ואם את רוצה לחזור לעבודה, אז זה קל, כי שמרת על עצמך לפני זה. ואם את רוצה לא לחזור לעבודה, זה גם יחסית קל, כי שמרת על המעסיק לפני זה, ואת יכולה לצאת איתו פרית ולבוא ולהגיד לו, והנה, השגתי לך מחליפה, ובוא נראה. זה כמובן מצב שאין את עול הפרנסה שאת חייבת לצאת לעבוד. זאת אומרת, זה באמת פריבילגיות שלא תמיד עומדות בקנה אחד עם המציאות. נכון, נכון. אז יש באמת אופציות אחרות, וזה גם צריך לראות. אצלנו באתר למשל יש קטגוריה שלמה שבנינו, שאנחנו קוראים לה מתאים לאמהות, זה כמובן גם מתאים לאבות שבחרו להיות בפונקציית האמא. לקחת את חופשת הלידה? כן, לקחת את חופשה, או כמו חייזרים, את שומעת על כאלה, אבל את לא מכירה אותם, נכון? כן, לא ממש שומעת. טוב, אנחנו נדבר עוד כמובן על הנושא הזה, ואם יש לכם עוד שאלות בנושא קריירה, רויטל תחכה לכם בפורום התוכנית. אז תודה רויטל, ובהמשך התוכנית אנחנו נמשיך לדבר על אימהות לתאומים, וגם נצא לסדנת סטיילינג.